הרי את מקודשת לי וטבעת זו כדת משה וישראל. Looking up from underneath fractured moonlight on the sea reflections still look the same to me as before I went under and it's peaceful אם נשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני וחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.
נתנאל, נינה, כבוד גדול לי היום לעמוד בחופה בעיר רחובות, בארץ ישראל, הרחק הרחק ממקום הולדתכם, ברוך השם, שמחה גדולה לכם, שמחה גדולה לאמהות ולאבות, ושמחה גדולה לכל המשפחה ולכל החברים היקרים והחביבים, ששולחים עכשיו אלפי אלפי ברכות לחיים שמחים, חיים טובים, והקמת בית נאמן בישראל. הייתה לי הזכות, זכות גדולה, להיות חלק מהימים הצעירים יותר של נתנאל כאן בארץ, שהגיע כעולה חדש, צעיר ותלמיד, מעט עברית בפיו, והגיע אלינו הביתה לשבת הראשונה ולא ידע אפילו מילה אחת בעברית, מסכן. ואנחנו עם שבעה ילדים מדברים כל הזמן והוא לא מבין מה קורה, אבל נתנאל התמיד והוא חזר לעוד שבת ולעוד שבת ולחגים, וברוך השם אנחנו נטלנו חלק קטן ולראות את התוצאה, ברוך השם, זה הקטן כבר גדול, אבל הוא היה תמיד גדול, תמיד שאלו אותי, באיזה גובה הוא? ואנחנו יודעים שזה לא רק גובה בקומה, אלא גם גובה בלב. ואני יכול לומר לך, נתנאל, מהמעט שהספקתי להכיר את נינה, ומהמעט שהספקתי לדבר עם אמא של נינה, שכל כך גאה הערב, כל כך אוהבת אתכם, כל כך שמחה, שאני יכול לומר לך, אני מרגיש שאני עומד בפני זוג שזה נכתב בשמיים לפני שנים רבות, וברוך השם, זה מצא את זו, אחד מצא את מינו. כולנו סמוכים ובטוחים שיהיה לכם חיים, חיים טובים, חיים שמחים, חיים עם הרבה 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 נחת. אני רק יכול לומר שלפני 24 שעות שהתחיל היום המעניין והמרעיש הזה של ל"ג בעומר, שרק מאפשר לנו הערב לעשות חתונות גם, וכולנו זכינו לא רק להריח אלא גם לראות את המדורות, והאש, אש לפעמים שורפת אבל אש גם מחממת ומאירה. והתפילה והברכה שלי, שיהיה אצלכם הרבה הרבה אור בבית. אור קדושה, אור של ארץ ישראל, אור של שבת, אור של יהדות.
הרי את מקודשת לי וטבעת זו כדת משה וישראל. Forever trust in who we are, 'cause nothing else matters. Never opened myself this way. Life is ours, we do it our way. All these words I just don't say, 'cause nothing else matters. Never cared for what they do. No, never cared for what they know. Trust in who we are, 'cause nothing else matters. אם נשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב!